זורק מלמעלה. פתאום הוא רואה שכולם נעצרים. אחרי כמה דקות מגיעים שוטרים, ימ"מ, יס"מ, כולם פותחים לו את הדלת. מה אתה עושה? אתה זורק אבנים למטה? תשמעו, כשזרקתי כסף אף אחד לא הסתכל. כשזרקתי אבנים כולם הסתכלו למעלה. אנחנו צריכים להסתכל לאלוקים שטוב לנו. לא צריך להמתין עד שהוא יזרוק עלינו דברים לא טובים. חבר'ה, חודש הרחמים והסליחות. גם את הסליחות אומרים בשירה, כי אבא אוהב אותנו, גם כשאנחנו לא בסדר. אבל בואו נאהב אותו, בואו נתחבר אליו, בואו נצעק השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים, מתוך אהבה וחיבה. ובעזרת השם שלנו שנה טובה וחיבה וחתימה טובה ובשורות טובות. אמן. תודה רבה שחבר אחד פה בכל מקום להיות איתנו. נצא להפסקה פרסומות קצרה, מיד לאחריה אנחנו כאן. עד לחודשים מקום, עדין מלכה איתנו פה, ורובד ביטון ושלום עברי ועוד חברים, ועוד קלטנים יהיו פה פרסומות. ואז חוזרים לכם לפסטיבל הטף בעכו.